אז הנה אנחנו רואים שהשוקולד מוכן, נמס, היו בו קצת גושים ואני הרבבתי בזה נמס, אז השוקולד מוכן לעבודה. עושים עכשיו זה שמים בתוך שקית זילוף את כל הכמות. אנחנו חותכים את השקית טיפה, לא יותר מדי. אוקיי. אחרי שהמסנו את השוקולד, אנחנו יכולים למלא את התבניות, ולא משנה איזה תבנית יש לכם, אנחנו עובדים באותה שיטה. אז אנחנו יכולים קודם כל לשלב כל מיני שוקולדים. אז בואו נגיד שאני רוצה את הסוכריה הזאת לעשות עם שוקולד חלב. חצי כזה אני ממלאה. מוציאה אוויר. אני יכולה באמצע לשים כל מיני תוספות. שמים קצת. לא שמים שכבה גדולה, עבה, כדי שהתוספות ידבקו לשוקולד ולא יעופו אחרי זה. אנחנו שמים קצת תוספת, ואז ממלאים, אפשר למלא גם עם שוקולד לבן מעל, ממש עד הסוף. אחרי שמילינו, עוד פעם אנחנו מוציאים את האוויר, ואז מלמעלה אנחנו יכולים לקשט עם עוד תוספות. וגם אפשר לעשות קישוט יפה מלמעלה. אחרי שממלאים את הכל, שמים במקרר. איך אנחנו עובדים עם הסוכריה על מקל, אם יש לכם? אנחנו גם ממלאים עם השוקולד בערך חצי. מוציאים את האוויר. שמים את המקל, ככה שהוא יגיע יותר מאמצע של התבנית. ואז ממלאים עד הסוף. אני רוצה גם להוסיף שוקולד לבן. עד הסוף ממלאים עם השוקולד. אוקיי, ככה. אחרי שזה מלא, עוד פעם מוצאים את הבועות אוויר. אם אנחנו טיפה קצת הגזמנו ויש שוקולד מלמעלה ואתם רוצים ליישר, אפשר ליישר עם פלטה או עם סכין. ואז לקשט אם בא לכם סוכריות או מרשמלו. אוקיי, וככה ממלאים את כל התבניות. דלפים לתוך הכפית. תיזהרו לא לשים יותר מדי, למרות שתמיד אנחנו יכולים להוריד את הכמות העודפת. יותר מדי, תמיד אפשר להוריד או עם הפלטה, ככה, או אותו דבר עם סכין. אוקיי. מילאתם את השוקולד, דופקים, ככה שכל הבועות יצאו, וכל עוד שוקולד עוד לא התייצב, אנחנו יכולים לקשט.
אנחנו יכולים לשים מרשמלו. יכולים לשים גם סוכריות, רק תזכרו שאם אתם שמים סוכריות ואחרי זה שמים את זה בתוך שוקו, אני פחות אוהבת את זה, אבל אפשר גם אם אתם רק רוצים לאכול ולא לשים בתוך חלב, כדי שיהיה לכם שוקו. אז בואו נגיד, אלה יהיו לנו לחלב, ואלה יהיו סתם לנשנש. ופה אתם יכולים ליצור מה שבא לכם. סיימתם את זה, אפשר להניח במקרר לקירור. נשאר לכם שוקולד בשקית זילוף, אפשר לעשות מטבעות. אוקיי, בואו נראה מה אפשר לעשות. אז אנחנו מוציאים ממש בצורה כזאת, בצורה של עיגול, את השוקולד מהשקית. משטחים מלמטה ככה עם הסכין או פלטה. ואז אפשר לעשות עם שוקולד חלב, לעשות ספירלה. ועם קיסם לעשות צורות כאלה. ואפשר גם לקשט עם הסוכריות או מרשמלו או מה שבא לכם. ואז בסוף אפשר להניח פה את הקיסר. ואז אחרי שזה יתקשה, יהיה לנו סוכריה על מקל. וככה תוכלו ליצור כל מיני דברים מגניבים. אוקיי, אז בואו נוציא את הדברים שלנו שעשינו. אז פשוט לוחצים פה למטה בזהירות, ומחלצים את זה. יש לנו כפית כזאת.